טוב, הציור הבא שלנו זה ציור שמספר את סיפורה של האות ד', אבל לאו דווקא רק את האות ד', הוא מספר את סיפורו של אדם מסוים, דמות מקראית. זה ציורו של דוד המלך. מספר שבועות הלכתי עם מחשבה שאני רוצה לצייר ציור לכבודו של דוד המלך, הדמות המפורסמת, ולא ידעתי בדיוק מה לצייר, אבל אז באמצע תפילת 18, כשאמרתי את צמח דוד עבדך מהרת הצמיח, פתאום ראיתי איזשהו ציור מול העיניים, והבנתי שאני צריך לצייר אותו. זה לא היה כל הציור הזה, זה היה רק החלק הזה שהוא מאוד מרכזי פה בציור. בעצם כתובה פה המילה דוד, השם דוד, זו ד' ו' באמצע, ועוד ד' בצד השני הפוכה. כאשר מהתגים של האותיות יצרתי את הכתר, וזה לא סתם המבנה הזה. בקבלה מוסבר שהשתי דלדים, שתי האותיות דלד יוצרים מרובע, כך. המרובע בעצם מסמל את הגלות, שאנחנו תקועים בתוך מרובע, בתוך מסגרת ולא מצליחים לצאת. אז מגיע דוד המלך, משיח בן דוד, עם האות וו שמחברת בין היוד, שנמצאת למעלה ומסמלת את אור השם, האות הראשונה בשם השם, עם הקו למטה שמוריד את האור לתוך העולם, לתוך הריבוע, פורץ את הריבוע, מכניס את האור לתוך הגלות ומוציא אותנו לגאולה. וזה בעצם הסוד של השם, השם דוד. גם ציירתי פה את דוד המלך בעצמו. אני אתן לכם רגע להסתכל ותגידו לי איפה ציירתי את דוד. לא, זה לא זה. זה גם לא זה. אז מה כן? זה דוד. ילד קטן, אדמוני, הוא ג'ינג'י פה, עם יפה עיניים, מנגן לו בחליל ורואה את הצון. חז"ל מספרים לנו שדוד כל חייו חלם בעצם לחזור אל הילדות שלו ולהיות רועה צון. הוא מעולם לא רצה להיות מלך. זה נחת עליו משמיים, מה שנקרא. עוד משהו מעניין הוא שמופיע בתנ"ך שלדוד המלך היה אביר בשם עדינו העצני, אבל חז"ל אומרים לנו שלא היה מעולם לוחם כזה. זה היה בעצם כינוי לדוד, שכשהוא היה עומד לפני השם היה מתעדן כמו תולעת. פה ציירת אותו קטן כזה, מתעדן כמו תולעת, אבל כשהוא היה עומד לפני הצבא למלחמה, אז הוא היה חזק כמו עץ ארז גבוה ששום רוח לא יכולה להפיל אותו, וזה העץ שנמצא כאן. עוד משהו מעניין הוא שהמבנה הזה שהיום מזוהה בתור מגדל דוד, למען האמת אין לו קשר למגדל דוד, כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות, זה שיר שמופיע בשיר השירים, ועל פי הקבלה הכוונה היא למקום המקדש, בית המקדש. אז מבית המקדש כל התפילות שלנו עולות, אנחנו מתפללים לשם בבית המקדש. אז פה ציירתי את כל הספרים האלה שבעצם מסמלים את התפילות שלנו שמגיעות לבית המקדש, ומשם הן עולות אל העולמות העליונים. פה בתוך הספרים כתוב שיר המעלות לדוד. עוד משהו מעניין הוא הסוד של המגן דוד. פה אתם יכולים לראות את המגן של דוד המלך עם שני משולשים עליו, לעומת המגינים ששאר הלוחמים שלו, שבהם היה רק משולש אחד שפונה כלפי מעלה. המשולש שפונה כלפי מעלה מסמל בעצם את הפנייה שלנו לבורא עולם, בבקשה לעזרה במלחמה, ושני המשולשים, המשולש שפונה מטה, זה בעצם אומר, מסמל שהשם שמע את תפילתנו ועוזר לנו ומשפיע לנו.